טוב, זה סרטון קצר על הטפ שלילים, דגם אקאי 1721W. גדול, נשמע מדהים, זה הפליי. פה אפשר להגיד. פה זה לפט ורייט כאילו, בווליומים. לעצור, אם אתם רוצים להמשיך לנגן. זהו, פה זה ריוויינינג, כל הקשקושיידה. יש פה כניסות למיקרופון, אם אתם רוצים להקליט שירה או דברים, או בכלל כאילו. שתי ספיקרים מכל צד. ופה עם הפחית קולה שתראו אותה בערך את הגודל, כאילו הוא לא כזה ענקי שזה מגניב, קומפקטי, יפה יפה, ונשמע מעולה.